מבין, אני אדם, אני נכה צה"ל, שנפצעתי בעצמי בתאונת טיסה. כן. הייתי בעבר טייס. ו... שאני יורד לאילת, ואני יורד פעם פעמיים בשנה לאילת, אם לא היה את הספינה הזאת, אני לא הייתי יכול ליהנות מאיזשהו שיט, ולא יכולתי לבוא עם הילדים שלי וליהנות איתם משום מאיזה שיט קצת ספורט ימי. וזה פשוט דבר מדהים. ומבלי להיכנס לביתים המשפטיים, אני חושב שצריך לצאת בקריאה לכל מי שיכול להפעיל רגש או שכל ישר, ולראות איך עוזרים למפעל, למפעל הזה להצליח. כי זה פשוט דבר, אתה צריך להבין שבארץ יש מעל ל-500 אלף איש אנשים עם מוגבלות. כן. שיכולים ליהנות מזה. הספינה היחידה בארץ שבעצם נגישה ומאפשרת לאנשים עם מוגבלות ואנשים קשישים לעלות לספינה באופן בטוח ובנוחות וליהנות במקרה הזה הים האדום, ולרדת לזכייה קצרה ואיזה צלילה באופן בטוח, ושיש עליה שירותי נכים ומעלית. אנחנו דרך אגב בהתנדבות נתנו לו ייעוץ, וחברת הידרופיקס בהתנדבות סייעה לו שם במעלון בתוך הספינה. זאת אומרת, כל מי שיכול ועובר עושה דבר מעולה. אני משרקיע שם עכשיו, שמו שם איזה מפרט. פשוט אני מצדיע לכל מי שעוזר להמשיך, שהספינה הזאת תמשיך לשוט, ולאפשר לאנשים עם מוגבלות שיט נגיש באילת. ואני קורא לכל מי שיכול לעזור.